Et maintenant, en avant-première, Naftali Bennett va vous parler en français. Joyeux Hanouka, joyeux Hanouka, au peuple d'Israël. À tout le peuple d'Israël. Joyeux Hanouka au peuple d'Israël. Au peuple d'Israël. Au peuple d'Israël. Joyeux. שכחתי את ההתחלה. כן, שלוש, ארבע ו... אז רגע. Joyeux Hanouka au peuple d'Israël. יפה. Je vous aime, mes frères de France. Je vous aime de France. Je vous aime, mes frères de France. כן, מצוין. De France. De France. De France. Je vous aime, mes frères... רגע. Je vous aime. Je vous aime, mes frères de France. יואב, אני ממש שמח. ממש שמח. זה... אתה יודע, אני עוד זוכר את הפעם הראשונה ש... אני עוד זוכר את הפעם הראשונה שבאתי אליך למשרדים בירושלים, בתלפיות, נכון? נכון, נכון מאוד. לא ידעת מי אני, באתי, התיישבתי ונהייתה כימיה ופשוט לשם שמיים. עשית את זה לא כי בגלל הפרצוף הכל כך יפה שלי, אלא כי האמנת שאנחנו עושים דבר טוב לעם ישראל. הרגשתי שאתה תצליח, אז האמנתי בך מה... קודם כל תודה על זה, ואני ממש שמח שאתה נכנס לקלחת, ויש לך המון מה לתרום. ואני רוצה לראות אותך לצידי בכנסת, אני בטוח שתוכל לעזור גם לעלייה מצרפת. אנחנו בתקופה מאוד מיוחדת שיהודי צרפת מחפשים את הכיוון, צריכים שהם יבואו לארץ ישראל, למדינת ישראל, לבית שלהם, זה הבית שלהם, ואתה המרכזי בעניין הזה. ובהסברה אתה חושב שיש מה לעשות מול הצרפתים? אתה יודע לעשות את זה? אני רק מתעסק בזה. יופי, יופי. המצב בכלל באירופה מהרבה מאוד סיבות, מצב קשה מאוד, צרפת מצב מאוד, ויופי, גם שם אני רוצה זה, אז בהצלחה. אז רצים ביחד. בעזרת השם, באמת, יופי, יופי.